לו, האדמו"ר, אתה יודע מה הפירוש של המילים? אני אגיד לך. שבת מלזעוק, אז רפואה קרובה לבוא. אם השבת לא תזעק עליך אצל הקדוש ברוך הוא שאתה מחלל אותה, אז רפואה קרובה לבוא. אבל אם השבת זועקת עליך שאתה מחלל אותה, יש לך בעיה, הסתבכת עם השבת, אני לא יכול לעזור לך. שבת מלזעוק ורפואה קרובה לבוא. אחים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. מעשי הידיים מתברכים. אתה יכול לעשות הרבה הרבה עבודה. אתה יכול להביא הרבה כסף הביתה, אבל כשאין ברכה, רבותיי, הכל נעלם. אבל כשיש לך ברכה בידיים, גם אם תביא קצת, הקצת שלך מתברך. אתה בקצת עושה מה שאחרים לא עושים עם הרבה. ותדעו לכם, רבותיי, זה פלא פלאות. מי שחש את זה פעם בחיים שלו, לא יוכל להסביר את זה לאחר לעולם, וגם האחר לא יבין מה הוא מדבר איתו. כי יש ברכה. ברכת השם היא תעשיר. יש אנשים שיש להם מלא כסף, אבל אין להם ברכה. לא שווה כל הכסף שלהם. יש אנשים שיש להם קצת כסף, אבל הכסף להם מבורך. הקצת שלהם זה מעט שמחזיק את המרובה. אצל הקדוש ברוך הוא, אין מעצור לשם להושיע ברב או במעט. שיש ברכה, רבותיי, זה נשפח. זה נשפח. וכשאין ברכה, רבותיי, הכל חסום. טק, טק, הכל נעצר. תהיה מחובר למי שאמר והיה עולם. תהיה מחובר לשבת. תהיה מחובר לתפילין, תהיה מחובר לקדושה, תהיה מחובר לתפילה בציבור, בן אדם, אנשים, רבותיי, אני אומר לכם, אנשים לא מבינים מה זה תפילה. אנשים לא מבינים מה זה כוח של תפילה בציבור, אין לכם מושג. מה זה כל אמן, מה זה אמן יש ורבה, מה זה ברכו את השם המבורך. מי שלא... הבן איש חיים מביא בשם המקובלים שמי שלא אומר, עונה ברכו. כל יום. אין נשמתו נתקנת באותו היום. מישהו מאיתנו מבין מה זה נשמתו נתקנת? היינו בשמיים? כשאתה תגיע למעלה ואתה תראה מה הפסדת, אתה תקרא את עצמך, אתה תקרא את הבשר שלך. יכולתי להיות כמו כולם, גם אני יכולתי, למה לא עשיתי את זה? אני ויתרתי לעצמי יותר מדי. אני לא יכול, אני לא מסוגל, אני לא בנוי, אני לא פנוי, אני לא מנוי, אני לא קנוי. די כבר, נו. למה אתה חושב שאתה לא יכול? מה שאתה עשוי מחומר אחר ממני? למה אני יכול ואתה לא יכול? למה אני מסוגל לא לדבר בתכנס ואתה כן לא מסוגל? למה? למה אני מסוגל ואתה לא מסוגל? תגיד לי, מה ההבדל ביני לך? למה אני יכול לשבת ללמוד ואתה לא יכול לשבת ללמוד? ספר לי אתה. למה אני יכול ללמוד, לשמור שבת ואתה לא? אין דבר כזה, אח שלי. אתה בדיוק כמוני. אתה פשוט לא מאמין ביכולות שלך. אתה לא מאמין בכוח שהשם יכול לתת לך. נכון, אתה צודק. נכון לעכשיו, אתה לא מסוגל לשמור שבת. למה? מה זה לא מסוגל? תסתכל על המילה מסוגל. אנשים אפילו לא מבינים מה זה לא מסוגל. לא מסוגל זה לא לא יכול. לא מסוגל זה לא הסתגלתי, לא התרגלתי. נכון, אז תתרגל, תהיה מסוגל. מה זה מסוגל? מסוגל מלשון לסגל, להרגיל, אז תתרגל. איך שהתרגלת לא לשמור שבת, תתרגל כן לשמור שבת. איך שהתרגלת לא להתפלל, תתרגל כן להתפלל. שואל אתכם שאלה, רבותיי, אדם אומר, אני לא מסוגל ללכת עם כיפה. אתה לא מסוגל, אתה יכול לא רגיל. התרגלת, דוגמה. נדבר על אחד שכבר ראוי לשים כיפה, אוקיי? כבר שם כיפה. יום, יומיים, שלוש, קשה לו, מסתכל, מסתכלים עליי, לא מסתכלים עליי. פדיחות. אני משתתף? מי מת? אני משתתף? לך שתתף, לך, לך שתתף, לך, מה אתה שתתף, מה אתה רוצה? מי מת? אני משתתף, מה אתה משתתף? מי מת? יצר הרע מת, לך. אז אני הולך עם קושי בהתחלה, אני אשאל אתכם שאלה, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, חצי שנה, בסדר? אתה מסוגל ללכת בלי כיפה? איך שתופל לך כיפה? וואלה, לא יכול, איפה כיפה? אני מרגיש כאילו אין לי ראש. איפה כיפה? הבנת מה זה הרגל? לפני זה התרגלת לא, עכשיו התרגלת כן. הכל זה עניין של הרגל.